פה נכנסנו לאחד החדרים, ראיתם את הדקטוורק, זה בעצם כל המתכת הזאת שראיתם, שהיום דרך אגב משתמשים כמו בישראל, בצינורות אלומיניום שהם רכים, עם בידוד הרבה יותר טוב, ואז החום נשמר בתוך הצינור ונכנס לבית. ממתכת זה חיסרון כי החום נפלט החוצה קצת. פה זאת היחידה בעצם שזורקת אוויר לתוך הבית. היחידה הזאת קיימת בכל חדר בבית, כולל השירותים והאמבטיה, וזה מחמם את כל הבית, בעיקר בימים כאלה שקר ויש שלג בחוץ, 24 שעות. זהו.